במהלך פסטיבל שנערך במקום. שניים מהעצורים הם אזרח צרפתי לבנוני ואדם נוסף ממוצא פיליפיני, לפחות אחד מהם הודה בחשדות. עוד על פי הדיווח, פעולת כוחות הביטחון התאילנדי נסמכה על מידע מודיעיני שהגיע מישראל. כעת מתנהל מצוד אחרי 9 חברים נוספים בחוליית החיזבאללה שטרם נתפסו. הנה דברים שאמר לנו הבוקר הרב נחמיה וילהלם, מנהל בית חב"ד בבנקוק. אנחנו באופן כללי יש לנו בבית חב"ד הבטחה גם של ישראלים וגם המשטרה המקומית. כמו בנוהל הרגיל, כמו לפני כל חג או לפני כל אירוע גדול שיש לנו, המשטרה המקומית מתגברת. באו לפניכם יחידת הכלבנים שלהם, הם לבדוק חומרי נפץ באזור, אבל יצא צמוד לראש השנה התאילנדי, תוך כדי ראש השנה התאילנדי, וגם בישיבה המוקדמת עם המשטרה, דיברנו על זה ש... שבגלל שמגיעים לפה כל כך הרבה אנשים, צריך השנה עוד יותר לתגבר, ובאמת הם מאוד שיתפו פעולה כמו תמיד, הם מאוד מכבדים, ותמיד בחגים שולחים לנו תגבור, וממשיכים להתפלל, שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, אבל אנחנו מרגישים שאנחנו עושים את המקסימום שאפשר, ואני חושב שהמקום פה הוא בטוח, ברוך השם. שוב חשד לתג מחיר. על קירות מסגד באום אל פחם נמצא הבוקר הכתובת צו